עיתונאי הערוץ בועז גולן טוען שבמשך תקופה ארוכה קיים בידיו הקלטות המעידות על דברים חמורים שהתנהלו בין הרמטכ"ל לשעבר לבין הפצ"ר לשעבר מנדלבליט את אשכנזי, במה שכונה פרשת הרפז, שגם שמחה נפגע ממנה. לא הגיע הזמן שנחשוף את אותם הקלטות שנמצאות תחת צו איסור פרסום, ובאמת הפרשה הזאת תצא לאור כמו שצריך? ראשית, זה לא שמי נפגע. מה שנפגע מהפרשה הזאת זה המינוי שלי לרמטכ"ל שתורפד על ידי האנשים האלה. ושאתה אני שפספסנו רמטכ"ל טוב? אני משאיר את זה לכם להגיד את זה. ואני חושב שגם מנדלבליט וגם אשכנזי חייבים הסבר לציבור ופתיחה של כל החומרי ההקלטות. אין מה להסתיר. ואם יש להם מה להסתיר, אז כדאי שהציבור ידע את זה. ומה בנוגע לשרים ונבחרי ציבור שיכולים להשפיע על חשיפת אותן קלטות? מתכוונים לעשות משהו בנידון? אני חושב שהנתונים צריכים להיות מפורסמים, והדבר הזה הוא מוטל על כולם, גם על הממשלה וגם על רשויות אכיפת החוק.